פרק ה. כן, דיברנו על איי הניסים, ודיברנו על כך שללא ספק מדובר פה על שנות רעב, נכון? ברור. ונעמן שר צבא מלך הרם היה איש גדול לפני אדוניו ומסופנים. כיוו נתן אדוני תשועה לארם. והאיש היה גיבור חיל מצורע. והרם יצאו גדודים וישבו מארץ ישראל נערה קטנה, ותהי לפני אשת נעמן. ותאמר אל גבירתה, אכלה אדוני לפני הנביא אשר בשומרון, אז יאסוף אותו מצערתו. כלומר, שיבוא לחלות את פני הנביא והוא יאסוף אותו מצערתו. כלומר, שימו לב, ילדים קטנים, מה המושגים שלהם על הנביא? הנביא הוא איזשהו כל יכול, כזה. כמו שהגמרא בתענית מספרת שכשלא ירד גשם הייתה בצורת, באו ילדים לחוני המעגל ואמרו לו, אבא, הב לן מיה. כן, אבא, כן, תביא לנו מים. כלומר, איזה מין הבנה שהוא כל יכול. ויבוא ויגד לאדוניו לאמור, כזאת וכזאת דיברה נערה אשר מארץ ישראל. ויאמר אברהם לך בוא ואשלחה ספר אל מלך ישראל, וילך ויקח בידו 10 כקרי כסף, 6,000 זהב ו10 חליפות בגדים. ויבא הספר אל מלך ישראל לאמור, ואתה כיבוא הספר הזה אליך, הנה שלחתי אליך את נעמן עבדי ואספתו מצרעתו. ויהי כקרוא מלך ישראל את הספר ויקרע את בגדיו, ויאמר אלוהים אני להעמיד ולחיות, כי זה שולח אליי לאסוף איש מצרעתו, כי יחדאו נעורו כי מתענהו לי. ויהי כי שמוע ישי האיש האלוהים, כי קרע מלך ישראל את בגדיו, וישלח אל המלך לאמור, למה קרעת בגדיך? יבוא נא אליי וידע כי יש נביא בישראל. ויבוא נעמן בסוסיו וברכבו, ויעמוד פתח הבית לאלישע. וישלח אליו אלישע המלך לאמור, הלוך ורחצת, והלוך ורחצת 7 פעמים בירדן, וישוב שרך לך וטהר. ויקצוף נעמן וילך. ויאמר, הנה אמרתי אליי יצא יצור, ועמד וקרא בשם אדוני אלוהי, והניף ידו אל המקום, ואסף המצורה. הלא טוב המנה ופרפר נערות דמשק מכל מימי ישראל, הלא ארחז בהם ותארתי, ואיפן וילך בחימה. ויגשו עבדיו אליו, ודברו אליו, ואמרו אבי, דבר גדול הנביא דיבר אליך, לא תעשה, ואף כי אמר אליך, ארחז ותאר. וירד, ויתבול בירדן 7 פעמים כדבר איש האלוהים, וישוב בשרו כבשר נער קטון ויתהר. וישוב אל איש האלוהים הוא בכל מחנהו, ויבוא ויעמוד לבניו, ויאמר הננה ידעתי כי אין אלוהים בכל הארץ כי אם בישראל, ואתה קח נא ברכה מאת עבדיך. ויאמר חי אדוני אשר עמדתי לפניו עם עיקר, ויבצר בו לקחת וימאן. ויאמר נעמן ולא יותן על עבדך המסע צמת פרדים אדמה, כי לא יעשה עוד עבדך עולה וזבח לאלוהים אחרים קיים לאדוני. לדבר הזה יסלח אדוני לעבדך, ויבוא אדוני בית רימון להשתחוות שמה. והוא נשען על ידי והשתחוויתי בית רימון, והשתחוויתי בית רימון, יסלח אדוני לעבדך בדבר הזה. ויאמר לו לך לשלום, וילך מאיתו כברת ארץ. יש המשך לסיפור, אבל כרגע זה מספיק. שוב, לפני שאני דן על פרטי העלילה שיש לנו כאן, אני רוצה שנתרכז בתמונה הכוללת. במה שקורה כאן, מפרשים בפשטות, ראו כל הזמן את מלך ישראל בכל הפרקים האלה, כיוון שאנחנו ממשיכים את פרק ג' ומלך ישראל זה יהורם, אז כתבו בכל מקום שזה יהורם. אבל זה דבר לא לגמרי מתקבל על הדעת. ומכמה סיבות? אנחנו לא נמנע עכשיו את כל הסיבות, חלק מהסיבות נביא בהמשך. התמונה שיש לנו כאן היא תמונה שאני יכול לתאר אותה בפסוק אחד בלבד, ונדמה לי שכבר אמרנו אותו.
בואו נסתכל בהמשך בסדרי המלכים שקשורים לזה. אני מזכיר, וקראנו כבר בפעם הקודמת, פרק י' ג' פסוק י' ד', ואלישע חלה את חוליו אשר ימות בו, וירד אליו יואש מלך ישראל, ויפק על פניו, ויאמר אבי אבי רחב ישראל ופרשיו. כלומר, זה נדמה לי שרשמנו על הלוח את שמות המלכים ואת השנים, נכון? כלומר, אלישע ניבא בימי יהורם, 12 שנים, יהו 28 שנים, יהואחז 17 שנים, וחלק משנות יואש שמלך 16 שנים, אבל אנחנו לא יודעים כמה שנים מתוך יואש הוא ניבא. כלומר, סך הכל אנחנו מדברים על הרבה מאוד עשרות שנים, יהו ויואחז זה 45 שנה, יהורם זה 12 שנה, כלומר אנחנו כבר נמצאים ב-57, תוסיפו אותי את חלק מזמנו של יואש, כלומר הוא ניבא למעלה מ-60 שנה. זו תקופה ארוכה מאוד, זו תקופה שיש בה הרבה תהפוכות, ואנחנו שם בפרק י' ג' נקרא את מה שנאמר בימי יואחז, יואחז בן יהו, כתוב שם בפסוק ג' ויחרף אדוני בישראל, ויתנם ביד חזאל מלך ארם, וביד בן הדד בן חזאל כל הימים. לא פחות. בהמשך אני מדלג לפסוק זין, כי לא השאיר ליואחז עם, כי עם 50 פרשים ו10 רכב ו10,000 רגלים, כי איבדם מלך ארם וישימם כאפר לדוש. אני אזכיר כמה פסוקים קודם, וזה בפרק י', פסוק למדבט, זה ימי יהו שקדם ליואחז, בימים ההם החל אדוני לקצות בישראל, ויקם חזאל בכל גבול ישראל. מן הירדן, מזרח השמש, את כל ארץ הגלעד, הגדי והרובני והמנשים, מהעורר של נחל ארנון והגלעד והבשן. כלומר, שם הפסידו את כל מזרח הירדן, ואילו בימי יואחז אנחנו מוצאים כבר כי איבדה מלך הרם הישראלים כאפר לדוש, זה כבר במערב הירדן. נזכיר אולי גם כמה פסוקים נבחרים בפרק ח', פרק ח' פסוק י"ב. ויאמר חזאל, שם חזאל מדבר עם אלישע הנביא, ויאמר חזאל, מדוע אדוני בוכה? פסוק הקודם כתוב שהוא בוכה. ויאמר, כי ידעתי את אשר תעשה לבני ישראל רעה, מבצריהם תשלח באש ובחוריהם בחרב תהרוג, ועולליהם תרטש וערותיהם תבקע. כל הדברים האלה התקיימו, אנחנו רואים שהתקיימו בצורה אכזרית מאוד. ואנחנו רוצים עד כי לא ישיר, לא אחת, כי עם 50 פרשים ו10 רכב, סרט הברגלי כי איבדם מלך ארם וישימם כאפר לדוש. כל הדברים האלה מהווים רקע נכון ומחויב המציאות שאי אפשר בלעדיו לתאר מצב של וארם יצאו גדודים גדודים וישבו מארץ ישראל נערה קטנה, הרי אף אחד לא מעלה על הדעת שיצאו גדודים שלמים כדי לשבות איזה נערה קטנה, נכון? הכוונה כמובן שלקחו מאות ואלפים מבני ישראל שבויים. ומה עשו איתם? מכרו אותם בשוקי העבדים, בכל המזרח התיכון. פשוט מכרו אותם בשוקי העבדים. אתה מוצא אנשים שיש להם משפחות, ושיש להם אישה, ומגדלים ילדים, ופתאום נמכרים לאיזו ארץ זרה שלא מכירים את הלשון שלה, ובתור עבדים, והאיש נמכר בארץ מסוימת, ואשתו נמכרת בארץ אחרת, והילדים נמכרים בארץ שלישית, ויותר לא יראו, לא יראו איש את בני משפחתו לעולם. ויש שם שוקי עבדים, בחצרותיהם של כל מיני אנשים אחרים, שמצליפים להם במגלב על הגב.
נשים שאני לא צריך להגיד לכם מה עושים להם כשהם שפחות. כלומר, מציאות קשה מכל קשה. ונתתי דוגמה אחת מוישבו מארץ ישראל נערה קטנה. אבל בואו נראה את הסיפור הזה שמספר נאמן למלך הרם. כן? ויבוא אל אדוניו לאמור, כזאת וכזאת דיברה אל הנערה אשר מארץ ישראל. ויאמר מלך הרם, לך בו. והנה אנחנו שומעים שהוא שולח ספר למלך ישראל. ואתה, כבוא הספר הזה אליך, הנה שלחתי אליך את נאמן עבדי, ואספתו משערתו. הוא לא שומע, נביא, לא נביא, לא מקשיב, לא יודע את ההבדלים. כן, במושגים שלנו היינו מוסיפים עוד מילה, בפקודה. כן, חתום מלך הרם. מה זה נשמע כאן ממש כמו פקודה, גם מלך ישראל רואה את זה ככה, והוא קורא את בגדיו ואומר, אלוהים אני להמית ולחיות, מה הוא רוצה בחיים שלי? מלך הרם לא שמע שדובר על הנביא בשומרון, והוא לא שלח על זה, וגם המלך לא מעלה על הדעת לגשת לנביא. הוא אומר, מה הוא רוצה בחיים שלי? אבל מלך הרם שלח פקודה, אז את הפקודה צריכים למלא. ניקח תמונה שלישית. נאמן מגיע לביתו של אלישע. איך הוא מגיע? ויבוא נאמן בסוסיו וברכבו. כלומר, מהי המציאות שבה שר צבא של מלך זר מגיע ליישוב כאן בארץ? לא יודע אם זה אבל מחולה או זה היה הר הכרמל או איפה שהוא היה. לא יודע. והוא מגיע עם סוסיו ועם רכיבו, ומצפה שהנביא יצא לקראת. זה מצב של שלטון ללא מצרים. של ארם בישראל. מוריי ורבותיי, זה לא היה בימי יהורם. בימי יהורם, קו החזית היה ברמות גלעד. אנחנו יודעים איפה זה נמצא, שם היה קו החזית. כאן מה שמתואר, שכל קרבי החזית התפקעו כבר מזמן, והארם שולטים בארץ ישראל ועושים שם ככל העולה על רוחם. זאת מציאות אחרת בכלל. אני חושב בוודאות די גמורה, שאנחנו יכולים לסכם את מה שאמרנו ולומר, שהאירוע הזה, ואנחנו נראה שלא רק זה, הוא מתקופת יואחס בן יהוא, ויש באמת תחושה שעזב אלוהים את הארץ. הקדוש ברוך הוא לא עוזר שום דבר. אבל בא הנביא ואומר, יבוא נא אליי וידע כי יש נביא בישראל. דיברנו על האי הזה, ששם הקדוש ברוך הוא נמצא. הנביא מייצג את השכינה, את מקומו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נמצא. כל עוד אתם עושים דברים שכתוב עליהם ויחרף השם בישראל, אז הוא נמצא רק שם. אבל זה שהוא נמצא שם, זה בעצם אומר לכם שהרבה תלוי בכם, במעשים שלכם, אם אתם רוצים שהקדוש ברוך הוא יהיה במקומות נוספים. ולא רק בדלת אמותיו של הנביא. אבל יש כאן אמירה חשובה, יבוא נעלה וידע כי יש נביא בישראל. משמעה לא עזב אלוהים את הארץ. יש גמול. והקדוש ברוך הוא נמצא, והקדוש ברוך הוא מעורב, ועושה דברים, עושה אותם על ידי נביאו. אבל האמירה הזאת שאלוהי ישראל לא עזב את הארץ, והוא ממשיך להיות קיים, זה כל מה שרוצה אלישע לומר, אין לו שום עניין להושיע את נאמן. שום עניין. רק האמירה הזאת, הקדוש ברוך הוא, נמצא כאן וקיים, ואם תרצו גם יוכל לפעול, והנה, סביבות הנביא הוא פועל. טוב, זה מה שכתוב. כן, ויבוא נאמן בסוסו ורכבו ויעמוד פתח הבית לאלישע.
אני מעדיף להניח, זה גם מתקבל מאוד על הדעת, שאלישע נמצא כאן בביתו, זה גם עולה מתוך כל ההמשך, כלומר באבל מחולה. אבל מחולה, היישוב משקיף על מה? על הירדן. כלומר, כשהוא אומר לו, לך תרחץ בירדן, אומר לו, תרד כאן, לבד. זה בעצם מה שהוא אומר. אומר, ללכת לכרות 7 פעמים בירדן. כאן אנחנו נכנסים לעוד 2 סוגיות, אחת קטנה, אחת יותר גדולה, ונעמוד עליהם כאן. סוגיה קטנה, אבל בהחלט מעניינת. ויקצוף נאמן וילך, ויאמר, הנה אמרתי, אליי יצא יצאו, ועמד וקרא בשם השם אלוהיו, והניף ידו אל המקום ואסף המצור. כלומר, כשאנחנו מדברים על נוכחות האל, יש כללים. ממש כמו שקוראים בפרשת בלק. כן? איפה כדאי לבנות לו מזבח, מה ניתן לראות משם, מה לא ניתן לראות משם, יש כללים. זה גם כללים, איך נביא עובד, הוא צריך לקרוא בשם השם, הוא צריך להניף את היד, בקיצור. יש דרכים איך לאסוף צרת. אנחנו מכירים אותם מכהני דתות אחרים, כלומר נאמן מכיר אותם, לא אני. והוא יודע איך אם נביא פה, איך אם נביא עושה, מה הוא צריך לעשות. חשוב לומר את זה, כי תראו עד כמה, כלומר בואו נסתכל כרגע אל הפסוקים האלה, לא בלימוד סדיר של ספר מלכים, אלא במשמעות ההפטרה. הפטרת פרשת תזריע. ובואו נראה מה עושה הכהן. הכהן רק מתבונן, רק מסתכל. הדברים קורים. הנגע גדל, הנגע קטן, השערות נהיות בהירות או לא נהיות בהירות. הנגע קהה, הכהן רק מתבונן. אני מניח שיש עוד דברים שאנחנו יכולים ללמוד אותם מפרשת בעל אותך. כלומר, שצרעת זוקקת תפילה, נכון? כולם זוכרים על נת השאתה עם חטאת, שנוענו מה שחטאנו. ויצעק משה לשם, ויאמר, אין נערפן על הצרעת, זוקקת תפילה, אבל לפני תפילה, מה היא זוקקת? וידוי ותשובה. נכון? על נת השאתה עלינו חטאת, שנוענו מה שחטאנו. הרי שאנחנו רואים אותם בסליחות. כלומר, זה דורש וידוי ותשובה, ואחר כך תפילה. אין איזושהי ענפת יד. אחר כך, כשהמצורה ניתר, זה יהיה מוטלים עליו כל מיני דברים להביא אותם. זה לא שבא מישהו ומניף את היד ופתאום קורה כאן משהו. זו תפיסה לא נכונה. תפיסה אלילית. תפיסה שיש כללי טקס, איך פועלים. שוב אני מדגיש, כל פרשת בלק עובדת על פי כללים כאלה. מאיפה רואים, מה רואים, אפס קשה הוא תראה וכולו לא תראה, כן, ומה וישת אל המדבר פניו, ועוד כל מיני כאלה דברים. אין דברים כאלה. אבל מעניין לראות את התפיסה, ואנחנו מדברים פה על איזשהו שר צבא זר. כשמה שאלישע עשה מבחינתו, היה מקציף משתי סיבות. מה שתי הסיבות שהוא קצף? למה קראת יד לכאן ולמה לא פתרת? מה? למה אתה קורא יד לכאן ולמה לא פתרת את הבעיה? למה אתה קורא לי? עד לכאן, יש מקום מצוות. לא, מה זה לא פתרת את הבעיה? הוא אמר איך לפתור את הבעיה. זה לא למה הוא לא פתרת את הבעיה. מה? אמר ראשון, הוא שולח אותו, מה אתה שולח אותי לשלולית הזאת? אמר אותו, נעוף הרפר, נעוד המשק. אבל זה בעצם הדבר השני. מה הדבר הראשון? הוא לא מדבר איתו בפנים. מה? הוא לא מדבר איתו בפנים, הוא שולח לשלולית. כי אמרתי, אליי יצא יצאו. הוא לא יצא אליי אפילו. מה כתוב שם? יבוא עליי ודעקי את נביא בישראל, ויעמוד פתח הבית לאלישע, וישלח אליו אלישע המלאך לאמור, אולי גחזי, אני לא יודע.
הלוך ואחד השם עפים בירדן, ישוב שחרר לך אותר, והמלאך הזה הולך בא וגמר. סליחה שאני אגיד, זה באמת מעליב. מישהו בא עד אליך, מה אתה שולח לו איזה נער ששולח איתו הוראה, לפחות תצא אליו, תגיד לו שלום עליך. תתייחס. תשובה מכובדת. אלישע מתייחס אל נעמן כאל אויב. חשוב להדגיש את זה. לא בטלה פה איפה. כשכתוב, והאיש היה, כן, היה איש גדול לפני התנאה ונוסוף עניים, כי בו נתן השם תשועה לארם. מה הכוונה כי בו נתן השם תשועה לארם? הניצחון על ישראל. כן? נאמן היה שר הצבא שניצח את ישראל, וששיאבד אותם. אלישע מתייחס אליו כאל אויב. אין אצל אלישע, זה לא מה שאנחנו רוצים אחר כך אצל החכמים בזמן החורבן, משום שלום מלכות או כל מיני כאלה דברים. זה לא. אתה מבחינתי אויב. אני רק צריך לבוא ולהגיד לך יש נביא בישראל. זה הכל. זה באמת משפיל. ואני עובר לדבר השני, הלא טוב, המנה ופרפר, נערות דמשק, מכל מימי ישראל, לא יצר בהם ותארתי. על בסיס מה הבדיקה ההידרולוגית שהוא עשה, ושהוא יודע שהמנה ופרפר, אגב, שני נערות מאוד יפים, כן, שניהם באמת עוברים בדמשק ולידה, כן, נערות יפים מאוד, אבל מה הבדיקה ההידרולוגית שהוא עשה, שהוא קובע על פיה שהמים שלהם יותר טובים כדי לתאר מצורה מאשר הירדן. בסיס מה הוא קובע את זה? כאן באופן ברור מאוד אנחנו רואים כחלק מן האמונה מי האל היותר חזק, מי האל היותר מושיע וכדומה. גם מהי נחלתו של האל הזה. אלוהי ארם מופיע פה רימון, כן, מופיע לנו עוד כמה פעמים, אני מזכיר לכם ששמו של מלך ארם היה הדד רימון בן תברימון, כן, כלומר, נקרא על שם האל. אנחנו מדברים פה על אל, היה גם אל הדד והיה רימון, והיו שם עוד כמה אלים, כאן אנחנו מדברים על בבוא אדוני בית רימון. אבל הגדלותו של האל היא גם גדלותו של הארץ. ונחלתו של האל היא הנחלה הנבחרת. ואם ארם מנצחים את ישראל, כלומר, שהאל הארמי כביכול יותר חזק מן הקדוש ברוך הוא, אז באותה מידה ממש, גם ארץ ארם ונהרותיה עדיפים על ארץ ישראל ונהרותיה. הארץ המוזנחת והעלובה הזאת של העם המוזנח והעלוב הזה. של האל המוזנח והעלוב הזה. הוויכוח על השאלה איזו ארץ יותר טובה, זה גם ויכוח שכל להיות היום. זה ויכוח שהוא ויכוח דתי. איך להתייחס לארץ? לספר את מעלותיה או לספר את מגרעותיה? אנחנו מכירים את זה מחטא המרגלים. הציעו את דיבת הארץ אשר תרו אותה אל בני ישראל, אמור הארץ אשר עברנו ועל התור אותה ארץ אוכלת יושביה. סיפור מעלותיה של הארץ הוא גם שבחו של הקדוש ברוך הוא. הארץ על איזו הנשמה הייתה כגן העדן. ניבא יחזקאל על ארץ ישראל. ופריחת הארץ במידה רבה, זה דברים שהרב קוק כתב הרבה, זה גילוי אלוהי. הרי זוהי הארץ הנבחרת שהקדוש ברוך הוא נשבע אותה לאברהם, ליצחק וליעקב. ואם היום הירדן הוא באמת נהר מסכן מאוד, אז אנחנו צריכים לדעת שחסרה לנו נבואה, שחסר לנו משהו מאוד מאוד גדול כאן בארץ. אבל כשהקדוש ברוך הוא מגלה את חיבתו, אז יורדים כאן גשמים ויש מעיינות ויש נהרות. ואם חלילה לא, אז דברים ידועים.
פשוטים. באמת, רואים כבר כמה שנים את הכנרת מלאה. צריכים לפחות, כשמשקיפים על זה, מהרי הגליל התחתון ורואים את זה, לראות בזה איזושהי אמירה אלוהית. ולא רק לבחון ולעשות השוואות לקו המים, כמה היה בשנה שעברה וכמה היה לפני שנתיים. מצב יחסית טוב. אבל לראות את זה, זה באמת לראות התגלות אלוהית, וזה מה שבא כאן לידי ביטוי במנה ופרפר. וכאן עבדיו משכנעים אותו ללכת לטבול בירדן, ותכף נראה את זה עוד, את מה שאמרנו עכשיו, ובאמת נטהר. יהושע וישלימו בכל מחנה, הוא היה בו לפניו, ויאמר, הנה ידעתי, כי אין אלוהים בכל הארץ, כי אם בישראל. כלומר, עד כדי כך הריפוי הזה מהצרת הביא אותו, ומבחינה זאת, שוב, חשוב לי לחזור אל הפרק הזה כהפטרה. הפטרה שקוראים אותה פעם בשלוש שנים, רק בשנה מעוברת, אנחנו קוראים אותה. שנים אחרות קוראים את הפטרת מצורע. שהפטרת החודש היא בשבת תזריע. כן, נכון. גם יכול להיות. בסדר, אז אפילו פחות משנים מעוברות, נכון מאוד. ובכן, לעניין שלנו, בואו נגיד בשנה שקוראים את זה, אני רוצה שנתבונן. תהורת המצורה, זה בעצם פרשת מצורה כבר, כן, אבל לא משנה, אני מדבר על העיקרון. תהורת המצורה צריכה להביא לאין אלוהים בכל הארץ כי אם בישראל. לשם הפרשה מכתיבה אותה. כלומר, איפשהו, אני לא מדבר על מצורע דווקא ביחס ללשון הרע, ולא נתייחס דווקא לזה. אבל מצורע שנתהר, אחד המשפטים הראשונים שהוא צריך להגיד מהו, לא יופי, אני יכול ללכת הביתה, אלא אתה ידעתי כי אין אלוהים בכל הארץ כי אין בישראל. מצורע שנתהר צריך לדעת להגיד. כלומר, להבין שריפוי מהצרת יכול להיות רק, וזה כמובן, ישמר בנגע הצרת, לשמור מאוד ולעשות, ככל אשר יראו אתכם, הכהנים הלווים, כאשר ציפיתים, תשמרו לעשות. לכן קוצץ בהרת, שנעסוק בזה בעזרת השם בשיעור הכללי הקרוב, קוצץ בהרת עובר על איסור באופן עקרוני. איזה איסור, ישמר בנגע הצרת, שמור מאוד לעשות, כל השאר יראו אתכם, הכהנים הלווים. כלומר, אתה צריך לעשות את זה מכוח תפילה, אתה צריך כשזה קורה, לדעת כי אין אלוהים בכל הארץ, כי אם בישראל, ולא לקצוץ את הבארת ולהגיד, הנה פתרתי את הבעיה. אפילו נאמן לא עשה את זה. חושב שהוא לא היה יכול, כל הגוף שלו היה מצוין. אבל באופן עקרוני, כלומר, יש כאן איזושהי הכרזה, תורה כל כך מקפידה על תהורת מסורה, תראו כמה זה לוקח בתורה. פרשה וחצי, לא פחות. כל איפשהו חייב להתקשר לידיעה, אתה ידעתי, כי אין אלוהים בכל הארץ, כי אם בישראל. ואז הוא רוצה לתת מתנה לאלישע, ואלישע אומר כאן דבר חריף מאוד, והוא אומר, חי אדוני אשר עמדתי לפניו, אם יקח ויפצר בו לקחת בהם. פיצויים מגרמניה, כבר אמרנו. אתה אויב שמשמיד את בני עמי, שלוקח אותם לעבדים, שמוכר אותם בשוקי העבדים, אני לא רוצה לך שום מתנה. שום מתנה אני לא רוצה לך. יש כאן אמירה. ויאמר המן, ולא יותנה לעבדך מסע צמד פרדים אדמה. על מה דיברנו מקודם? על שבחה של ארץ ישראל, שנלמד מסיפור הנהרות, נכון? הנה שבחה של ארץ ישראל, הוא לוקח מסע צמד פרדים אדמה, כדי שכשהוא יעשה עולה להשם,
הוא יעשה את זה על אדמת ארץ ישראל, למרות שלכאורה, מה המשמעות של אדמת ארץ ישראל כשהיא בחוץ לארץ. אבל יש עדיין משמעות, ולקחת, אנשים רצו להיקבר עם איזה שקית קטנה של אפר ארץ ישראל מתחתם. יש איזושהי משמעות, הוא רוצה, שהוא מקריב על מזבח, מזבח בארץ ישראל. לא שהוא יבוא כל פעם לארץ ישראל. אלא כשהוא יבנה, שהוא יבנה מזבח, זה יהיה מאדמה, מארץ ישראל. הוא אומר, כאילו יעזור את עבדך העולה וזבח לאלוהים אחרים כי אם להשם. חז"ל אומרים, באותה גמרא מפורסמת, של... נו, נבוזרדן גר צדק היה, נאמן גר תושב, ככה אומרת הגמרא. אחר כך בבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק, בבני בניו של סיסרא לימדו תורה בירושלים. אני לא דן כרגע על כל הדברים, אלא רק על ההבדל הזה בין נבוזרדן לנאמן. נבוזרדן גר צדק, תסתכלו שם, לומדים את זה מירמיהו מם, בואו נציץ. כנראה לומדים את זה משם, לא אומרים, אבל אין לנו שום מקור אחר. פרק מ' פסוק ב' בירמיהו. ויקח רב טבחים, נבוזרדן כתוב בפסוק הקודם, ויקח רב טבחים לירמיהו ויאמר אליו, אדוני אלוהיך דיבר את הרעה הזאת על המקום הזה, ויבא ויעש אדוני כאשר דיבר, כי חטאתם לאדוני ולא שמעתם בקולו והיה לכם הדבר הזה. בואו נגיד, זה יכול להגיד רק אדם שלא יודע, אין לי ראיות שהוא טבל במקווה. אין לי ראיות שהוא קיבל עליו לעשות הבדלה דווקא עם נר ועם סמים. כן, אבל זה דברים שאומר אדם מאמין. גם נאמן אמר דברים של אדם מאמין, אמר דברים אפילו יותר ברורים. אתה ידעתי כן עולים בכל הארץ כי אם בישראל. למה חז"ל אומרים שנאמן גר תושב? הוא בעצם לא היה גר תושב. מה התנאי הבסיסי ביותר לגר תושב? מה? לא, לא. לגור בארץ ישראל, תושב. כל המושג גר תושב נאמר למי שגר כאן בארץ. נאמן חוזר לדמשק. מה המשמעות? למה חז"ל אומרים שהוא גר תושב? הוא אומר שהוא כמובן יעבוד רק את השם. אבל הוא רושם מיד הסתייגות, לדבר הזה יסלח השם לעבדך. הוא אומר, בבוא אדוני בית רימון להשתחוות והשתחוות ילדו. כלומר, הוא מקבל על עצמו מצוות, מקבל על עצמו גם לא לעבוד עבודה זרה, אבל בואו נגיד במושגים ההלכתיים שלנו, שלא חייב לכפוף לגמרי, בפיקוח נפש, אני הרי מצווה להיות יחד עם המלך, נכון? זה בגדר פיקוח נפש. בפיקוח נפש, הנה הסוגיות שאנחנו לומדים בהן, בפיקוח נפש אני לא מחויב בירג ועל יעבור, אני לא מחויב למה שנמנו וגמרו בעליית בית נאצר בלוד, שזה היה שנה או שנתיים אחרי נאמן כבר. כן? כלומר, לזה אני לא מחויב. כן? גוי לא מחויב מצוות קידוש השם. גר תושב, במובן שאני מקיים את כל המצוות חוץ מאשר כשזה לא משתלב לי, או בואו נגיד כשזה משוכן, בסדר? כלומר, זאת בעצם ההסתייגות שאומרת שהוא בעצם, למרות שהוא אמר, אינו לי בכל הארץ, כי אם בישראל, שזה, כלומר, הוא לא כמו חנניה, מישאל ועזריה, וכשהמלך משתחווה, אז הוא צריך להשתחוות איתו. על פי כללי הטקס. למרות שהוא לא מכוון להשתחוות, אבל בסדר, אביזראי הוא, לא יודע איך להגדיר את זה בדיוק. כן, כלומר, אבל זוהי המציאות שאנחנו נמצאים בה כאן. נמשיך. ויאמר גחזי נער אלישע איש האלוהים, הנה חסך אדוני את נאמן הארמי הזה מקחת מידו את אשר הביא, חי אדוני כי אם רצתי אחריו ולקחתי מאיתו מאומה.
תראו איזה תלמיד נאמן גחזי לאלישע. ומה הוא תלמיד נאמן? כמו שאלישע השתחווה בקשר למתנה בשם השם, חי השם, אז גם הוא משתחווה בקשר למתנה מנאמן, משתחווה בשם השם. אבל קיים כמובן הבדל קטן, כן? שאלישע אמר, חי השם אשר עמדתי לפניו אם אקח. ומה אומר גחזי? חי השם כי אמרצתי אחריו ולקחתי ואיתו. כן, כלומר, ברור, אמרתי את זה בלעג, בציניות. כן, לא רק שהוא הולך להגיד את זה, גם הוא נשבע בשם השם, ממש בסגנון של אלישע. איך זה נקרא בלשון חז"ל? שחייב אדם לומר בלשון רבו. כן, ככה, כן, ובכן, חייב אדם לומר בלשון רבו. אז הנה, הוא אומר, וירדוף גחזי אחרי נאמן, ויהיה נאמן רץ אחריו, ויפול מעל המרכבה לקראתו, ויאמר השלום, כן, אפילו משתחווה לו, יודע שזה הענר. כנראה, מכאן, כנראה, נראה שהוא היה המלאך שנשלח להגיד לנאמן, לרחוץ בירדן. ויאמר שלום, אדוני, שלחני לימור, הנה אתה זה, באו אליי שני נערים מהרפאים מבני הנביאים, תנה להם כיכר כסף ושתי חליפות בגדים. איזה ביזיון. ויאמר נאמן הולך וקח כיכריים ויפרוץ בו, ויעצר כיכריים כסף ושני חריטים ושתי חליפות בגדים, וייתן אל שני נעריו וייסעו לפניו. כבר גם גחזי נהיה אדון שיש לו נערים, הוא עצמו המשרת של אלישע, אבל בסדר, גם לו יש משרתים. עבד כי ימלוך. ויבוא אל האופל ויקח מידם ויפקוד בבית וישלח את האנשים וילכו. והוא בא ויעמוד אל אדוניו. ויאמר אליו אלישע מאין גחזי. ויאמר לו הלך עבדך נאמן. ויאמר אליו לא ליבי הלך. כאשר הפך איש מעל מרכבתו לקראתך. העת לקחת את הכסף. ולקחת בגדים, וזיתים, וחמים, וצום, ובקר, ועבדים, ושפחות. בצרת נאמן תדבק בכל זרעך לעולם, ויצא מלפניו בצורה קשה. לא כתוב שהוא לקח זיתים וחמים, וצום ובקר, ולא ברור מאיפה נאמן נתן לו, ואולי הבטיח לו, אני לא יודע, היה שם משהו נתן. אני מעריך שהוא אומר לו, ועבדים ושפחות, ששני הנערים שמופיעים קודם, זה שני נערים. שנאמן העניק לו, שיסעו לפניו וישרתו את גחזי מכאן ואילך. והוא לקח כאן כמה דברים, אולי שדות וכרמים, שהוא יוכל לקנות בשני כיכרות כסף. העת לקחת את הכסף ולקחת בגדים וזיתים וכרמים בצון. אמרנו, החילול השם הגדול. לקחת מנאמן, לקחת מאויב ישראל, ולבוא ליהנות ממנו. לא יודע, אולי יש כאן עצם העניין. שנביא עושה משהו בשם השם, אז זה לא בשביל לקחת כסף. אבל אני שומע כאן גם דבר שלישי. גחזי ידידנו. זה זמן להתחיל להתעשר. תראה את המצוקה שעם ישראל נמצא בה. תראה את המצוקה שעם ישראל נמצא בה. זה זמן להתחיל להתעשר, כמובן, משר צבא המלך הרם. זה זמן לעשות את זה. כל המטרה הייתה וידע כי יש נביא בישראל שהקדוש ברוך הוא לא עזב אותנו. לנצל את זה כדי להרוויח כסף. זמן של מצוקה כה גדולה של אנשים, שאיש בא מבעל שלישה, ויבא לאיש האלוהים 20 לחם ביקורי וחרמל בצקלונו, ואתה עכשיו לוקח כאן את כל הכספים האלה, ועוד ממלך הרם, שבגללו אנחנו ממצוקה גדולה כזאת, משר עצמה מלך הרם, העת לקחת. זה כנראה חטא נורא.
חז"ל אומרים, ואנחנו נראה את החטא הזה ממשיך, אבל חז"ל אומרים לא פחות מאשר. וארבעה הדיוטות אין להם חלק לעולם הבא. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. חוץ מארבעה אנשים, בלעם אני לא יודע מה מחפש שם, כיוון שהם שם בתחילה כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אז מה בלעם מחפש שם? אבל מלבד בלעם יש עוד שלושה. דואג האדומי, שהרג את כל נוביר הכהנים. אחיתופל. עם העצה הנלבבת שלו על לשכב עם הפילגשים של דוד על הגג. ואחרון חביב, גחזי. גחזי, אחד מארבעה שאין להם חלק לעולם הבא. על מה? על החטא הזה. אמרנו כבר, אישה שונמית שמה לב שגחזי זה לא בדיוק. דיברנו על זה כבר. כאן, כמובן, אלישע נפרד ממנו לגמרי. חז"ל יודעים לתאר לנו שלאן הלך גחזי כשהיה מצורע? מה? לא שמעתי. לא, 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 זה כאן, אבל לאן הוא הלך בסוף? לדמשק. הלך להתחבר לארמים. כן, חז"ל אומרים על הפסוק, יהיה לנו עוד מעט. לא יכול להוכיח את זה, חוץ מזה שחז"ל אמרו. ויבוא אלישע דמשק. יש לנו בפרק ח' פסוק ז', ויבוא אלישע דמשק. אומרים חז"ל שהלך להחזיר את גחזי. כמה אפשר ללמוד מכאן? כשנמצאים שבוע וחצי לפני ראש השנה. כמה אפשר ללמוד מכאן? אלישע הולך עד דמשק כדי להחזיר את גחזי. אבל בואו, אנחנו, די לנו כרגע בסיפור הזה של מה שקרה כאן. העת לקחת את הכסף ולקחת בגדים. וזיתים, מוחרמים, וצאן, ובקר, ועבדים ושפחות. זה זמן להתחיל לקחת שלל. עם ישראל נמצא כאן בכזה מצב מדוכא, ומכוח, שר צבא. כל מה שהיה צריך זה. לדעת, כי אין אלוהים בישראל, ואיפה אתה מנצל את זה בשביל מה שלקחת. טוב, זה הסיפור, נוכל להספיק עוד סיפור. ויאמרו, אנחנו נחזור כמובן לגחזי, כשנגיע להפטרת שבת מצורע, אבל עד שנגיע להפטרת שבת מצורע, יש לנו עוד הרבה עבודה. ויאמרו בני הנביאים אל אלישע, חזרנו לבני הנביאים, הננה, המקום שאנחנו יושבים שם לפניך, צער ממנו. ולכן עד הירדן, ונקרא משם איש קורא אחד, ונעשה לנו שם מקום לשבת. שם. הוא היה אומר לך. שוב, נלחן עד הירדן, מזכיר לנו שכנראה נמצאים אי שם ליד אבל מחולה, כלומר, קרוב מאוד לירדן. ממש קרוב. ויאמר האחד, עולה אוהל נא ולך את עבדיך. לא יודע ממה הם חששו. הוא היה אומר, אני אלך. וילך איתם ויבואו הירדנה, ויגזרו העצים. ואחד מפיל הקורה ואת הברזל נפל אל המים. מזכיר איזשהו פסוק. מה? ואשר יבוא את רעהו ויער לחטוף עצים, ונשל הברזל מן העץ. מחלוקת תנאים שם. מחלוקת רבי ורבנן. האם הברזל ישיל מן העץ, או שמחמת המכה בעץ, הברזל ייפרד מהעץ, מהיתיד, וירוף ויהרוג מישהו, נכון? על מה מורים הפסוקים כאן? כמו הפירוש השני שאמרנו, נכון? שהברזל נפל, הוא חטב עץ, והברזל אף מהידית, ונפל לירדן. אבל אין לשון נשל. מה? אבל אין את הלשון של נשל. אין הלשון של נשל, זה לשון אחרת. אני לא בא להוכיח מכאן, אבל
אני אומר, אתה רואה את שני השכנים, אתה... כן, זה מתכתב. ויצעק ויאמר אדוני והוא שאול. כן, עכשיו בואו נדון. כן, לא יעזור אונס, כן. שאלה אם זה בית המחמת מלאכה. ודאי לא, כן. קיצור צריך להחזיר, אדוני והוא שאול. ויאמר איש האלוהים אנה נפל, וירא את המקור, ויקצוב עץ וישלך שמה, ויצף הברזל. ויאמר הרם לך, וישלח ידו ויקחם. גם בשביל דבר כזה צריכים ניסים, ניסים. לא, אבל אמרנו, יש כאן איזשהו אי מסוים, אלישע ממש כמו אדמור, כאן נמצאת השכינה. כאן נמצאת השכינה. אז כמובן ברזל יכול לצוף, ואפשר לקחת אותו. לא יודע, מזכיר קצת את הטבעה של משה, אני לא יודע. כן. מלך הרם היה נלחם בישראל, והיוועץ אל עבדיו לאמור אל מקום פלוני אלמוני תחנותי. וישלח איש האלוהים אל מלך ישראל לאמור, ישמר מעבור במקום הזה, כי שם הרם נחיתים. וישלח מלך ישראל למקום אשר אמר לו איש האלוהים, ויזרו ונשמע שם לא אחת ולא שתיים. לפי המושגים הצבאיים שאנחנו מכירים אותם, לפי המושגים הצבאיים שאנחנו מכירים אותם, מה היה צריך לעשות? אם הוא יודע ששם הרם נחיתים, אז לבוא באיגוף ולתקוף אותם מהגף, נכון? זה דבר פשוט, אם אתה יודע איפה נמצאים. כן, אז שלחת רחפן שמצלם לך אותם. אז תאמר מהזווית השנייה, מה השאלה בכלל? אבל כל מה שמלך ישראל יכול לעשות מה זה, לא לעבור שם. שוב, זה מסביר את הנחיתות של צבא ישראל מול הרם. הם לא יעיזו לתקוף את הרם. לא יעברו שם, כי שם הרם נחיתים. וישאר לב מלך הרם על הדבר הזה, ויקרא לעבדיו ויאמר אליהם, הלא תגידו לי מי משלנו אל מלך ישראל? ויאמר אחד מעבדיו, לא אדוני המלך, כי אלישע הנביא אשר בישראל יגיד למלך ישראל את הדברים אשר תדבר בחדר משכבך. כבר יודעים בדיוק מי זה אלישע, מה הוא מסוגל. ויאמר לכו וראו איכו הוא ואשלח ויקחהו ויוגד לו לאמור הנה ודותן. איך הוא הגיע לדותן? אני לא יודע, אבל הוא נמצא בדותן. וישלח שם הסוסים ורכב וחיל כבד ויבואו לילה ויקיפו על העיר. אני מצטער, אני אגמור היום כמה דקות לפני הזמן, יש לי שיעור בשמונה בירושלים, אני מוכרח להספיק, אז...